Quante persone? Mamma mia. Selfie? Ho volte a fare. Vuoi la stessa selfie, là? עכשיו, אל תבחר צד. הערב לא נגמר היום. מחר אתה תדבר באינסטגרם, גם עם קטיה. אתה תדבר באינסטגרם גם עם אלעד. וואי, מה הקשר? אוי, אלוהים. מה אתם עושות פה? אני ופני, אחרי שהתגרשנו, נפגשנו המון פעמים בעבר. על אחת כמה וכמה שזה יום ההולדת שלה, אז היא יצאה לבלות ו... אין מה לעשות, הגורל, תמיד אני ופני נפגשים איכשהו. טוב, חיים. מזל טוב, אמרה. מכיר את אלעד. אלעד? אלעד. וקטיה. קטיה, תכיר את פני. אני וקרין ככה מגיעות למועדון. הפלא ופלא, אוהד נמצא על הבר עם שתי בחורות. יאללה, קום לנקוד. זה לא מציק לי ולו לרגע קאט. אף אחד לא מאמין, אומרים לי, מה, אבל איך יכול להיות? את רואה אותם בחורות, את רוצה להגיד לי שזה לא מציק לך? לא, זה לא מציק לי. מזל טוב, מה בסדר? נועה, לך לך, נועה. פני תמיד עושה לי טוב. אני רואה אותה עם החיוך שלה עם הזה. סבבה, אני חושב שהיא גם מכילה אותי טוב. זה לא פשוט לה. איך עוזבים את המעלה? לא עזבתי אותה אף פעם. איך? אתה מטומטם. אין לך טיפה של שכל, אין לך. מהרגע שאוהד ראה אותי, הוא לא הפסיק לחבק אותי, ולא הפסיק לנשק אותי, ולהסתכל, ולחייך, הרגשתי מזוזה. וזה היה חמוד. אני מאוד אוהב את פני, אני תמיד אוהב אותה. ואני אריץ אותה אפילו. יפה, אני יודעת יפה. מושלמת בנוגע, בנטרפל. זה לא קשור ליום. מה זה קשור להכל, היא המחורה מושלמת. אין לדעת. Never say never. פני יפה, נכון? אבל אין מה לעשות. אני אוהב אותה, אני תמיד אוהב אותה. אבל... ארבע ילדים. I wanna take you somewhere, so you know I care, but it's so cold and I don't know where. I brought you daffodils on a pretty string, but they won't flower like they did last spring. And I wanna kiss you, make you feel alright. I'm just so tired to share my life. אני מאוד מאוד מאושר בחיים שלי, אני חושב שזאת ההגדרה לטוב. הכל מלא, הכל מקסים לי. המגורים, הרכב, כל מה שהם אבני יסוד בחיים, מבחינתי הם במקסימום. חייבים לעשות סלפי. כן, בוא. אתה? אתם לא מבינות, אם אני מעלה את התמונה הזאת, אני שובר את הרשת. אבוזגלוס, עונה חדשה, מ-15 באפריל, ב-YES קומדי וב-YES VOD.